יממה לאחר הפיגוע הקטלני בלב איסטנבול, הטורקים עדיין מנסים לעכל את האסון שהכה בהם. לפחות 6 בני אדם נהרגו בפיצוץ מטען החבלה ברחוב איסטקלאל המרכזי, בהם גם מקרין מידן בת ה3 ואביה יוסוף. מלבדם נפצעו עוד כ-80 חפים מפשע בפיצוץ הקטלני. אלה גדול, דבר שכל המשיך, כל העולם נרגיר יוסוף. הרשויות בטורקיה עצרו הלילה את אחלם אל-באשיר, אזרחית סורית החשודה בהנחת המטען. היא תוארה בתקשורת המקומית כחשודה במכנסיים המנומרים. לפי משטרת איסטנבול, אל-באשיר סיפרה בחקירתה שהוכשרה על ידי המיליציות הקורדיות בסוריה. יחד איתה נעצרו עוד 46 חשודים במעורבות בפיגוע. אילמין תעלימתנן Kobani'den geldiği konusunda bir değerlendirmemiz var. בטורקיה כבר מחפשים על מי להטיל את האחריות. שר הפנים הטורקי סולימן סוילו מפנה אצבע מאשימה דווקא לארצות הברית, שנותנת תמיכה למחתרת הקורדית ולארגונים הקורדים שפועלים בסוריה. Kobani terör bölgelerini besleyen ve oradan Türkiye'nin huzurunu bozmaya çalışan bu anlayışa kendi senatolarından para gönderen bir devletle biz müttefikliğimiz אחרים בטורקיה אמרו היום לסוכנות הידיעות רויטרס כי למרות שהחקירה הראשונית מצביעה על קשר למחתרת הקורדית, לא נשללה אפשרות שהפיגוע בוצע על ידי דאעש או ארגון איסלאמיסטי קיצוני אחר. This is the first major terror attack in Istanbul in several years. Kurdish terrorist groups as well as ISIS do frequently target Turkey, but for now it is still an open question who's behind this. בחזרה לרגעי האימה. מצלמות האבטחה מאזור הפיגוע תיעדו את אורה תדגי וגיסתה נטלי סוויסה מאשדוד, צועדות ליד החשודה בהנחת מטען החבלה, דקות לפני הפיצוץ שהרעיד את איסטנבול. סוויסה שכבר חזרה לישראל, סיפרה לנו היום איך הטיול הרגוע עם גיסתה, הפך לחלום בלהות. אנחנו מטיילות, הולכות לאט לאט בנאות של האנטיול שלנו, לאט. ופתאום משום מקום שמענו פיצוץ אדיר. רעש מטורף, אשן, מלא אש, היה צעקות, כולם רצו אחורה, עלו למעלה ופשוט רצנו אחרי כל העדר. זה היה מולנו, מרחק של איזה 20 מטרים. רק בנסי וגיסתה ניצלו, סוויסה מספרת, בקושי מאמינה לתיעוד שהופץ, שבו הן נראות צמודות לחשודה בפיגוע. חדשות הטורקיות ראו כבר את התמונה שלנו, צמודה, מחבלת צמודה אלינו. זה הוסיף לנו על הלחץ, על הפחד, על החרדה שלנו, הוסיף לנו יותר שהיא הייתה לידינו, התקדמה יותר מהר, ופשוט הניחה את המטען וזה התפוצץ לנו מול העיניים. וזה קרה משום מקום. היה לנו נס. למרות הפיגוע, נשיא טורקיה טאיפ ארדואן יצא היום לוועידת ה-G20, 20 הכלכלות הגדולות שמתקיימת בבלי. מבחינת ארדואן, ארצו מסוגלת להתמודד עם האירוע. טורקיה נמצאת בעיצומו של משבר כלכלי, והפיצוץ הקטלני עלול לפגוע קשות גם בתיירות המקומית. בינתיים לפחות, הישראלים לא מבטלים טיסות. אירוע נוסף, אם יקרה, יכול לשנות הכל.